שלום לצופים, אנחנו בסדרת שיעורים מושגים בקבלה. היום אנחנו נדבר על נפש האדם. האדם יש לו כמה בחינות שבנפש, כמה בחינות שהן בעצם אורות שנכנסים והם נשמת האדם, נפש האדם. יש לזה כמה שמות. אם אנחנו מחלקים את זה בתורת הקבלה, יש חמישה שמות לחלק הזה של האדם שהוא החיות שלו, הנשמה שלו. והם נקראים נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. אנחנו נסביר היום את הבחינה של הנפש. רק נסביר שההבדל בין נפש, רוח, נשמה לבין חיה ויחידה, שנפש, רוח, נשמה הם נקראים אורות פנימיים. הם אורות שנכנסים בתוך הגוף, ויש להם השתוות הצורה עם הגוף. הם מכירים את הגוף. הם פועלים דווקא עם הכוחות של הגוף. מה שאין כן, חיה ויחידה הם נקראים אורות מקיפים. הם אורות שמקיפים את גוף האדם, והם פועלים עליו מבחוץ. והפעולה שלהם על הגוף היא בלי התייחסות לגוף. דהיינו, היא פעולה שלא מתייחסת מה הכוחות של הגוף, אלא היא פעולה שנקראת פעולה ניסית. פעולה בלתי נראית. אנחנו ננסה להסביר היום מה זה נפש. נפש זה החלק התחתון ביותר של החמישה החלקים האלה, והיא נמצאת בעיקרה בכבד, כי הנפש היא צריכה לזרום בדם, והכבד הוא זה שמייצר את הדם, לכן עיקר משכנה של הנפש הוא בכבד. אבל בעצם המקור של הנפש, אף על פי שהוא בכבד, השורש, המקור, המעיין שהנפש ממנו מושפעת, זה מצד שמאל שבלב. החלק השמאלי שבלב, כידוע שהוא זה שמזרים את הדם. הנפש, המהות שלה, הרצון העיקרי שלה זה בעצם מנוחה. מנוחת הנפש. נפש זה מלשון וינפש. היא רוצה נופש. החלק הזה בעצם מושך את האדם תמיד למצב של רוויה. אם האדם רעב, אז הנפש עכשיו היא מעוררת את האדם לאכול. למה היא מעוררת אותו לאכול? כי עכשיו אני לא מרגיש טוב. אני חייב להשלים את החיסרון שאני מרגיש. אז הנפש, אף על פי שהיא רוצה תמיד נופש, ממנה יוצא כל התעוררות של איזו פעולה מסוימת ששייכת לגוף הגשמי, לרצונות הגשמיים וגם לרצונות הרוחניים יותר, אבל כל הרצונות האלה הם רצונות תחתוניים. דהיינו, כמו למשל, אדם מרגיש עכשיו שחסר לו כבוד, אז הנפש מעוררת אותו עכשיו. לך תחפש, איפה אתה יכול למצוא את הכבוד שאז תרגיש את הרוויה. דהיינו, נפש, המהות שלה זה נופש, אבל הנופש הוא רק במצב שיש השלמה לכל החסרונות שבגוף. ולכן הנפש היא החלק הכי הפכפך באדם. כי האדם הוא תמיד מרגיש חיסרון וצריך למלות אותו. החיסרון הזה אף פעם לא נגמר. ואדרבה, חז"ל מגלים לנו סוד, שהנפש, שלמה המלך אומר בקהלת, והנפש לא תמלא לעולם. דהיינו, הנפש תמיד תרגיש חסר. אבל יותר מזה, ככל שאתה תמלא את החיסרון שלה ותשלים אותו, אתה תגרום שהחלק עכשיו של הנפש שהתמלא, ירגיש בפעם הבאה חיסרון יותר גדול. זה בדיוק כמו שאדם לוקח סמים. ברגע שהוא לקח את הסם, הוא מרגיש טוב. אחרי כמה פעמים הוא כבר לא מרגיש מזה טוב. למה הוא לא מרגיש טוב? כי הנפש כבר אומרת, דבר הזה אני כבר מכירה, זה לא משלים לי, חיסרון שלי עכשיו גדל, הבור שלי נהיה יותר גדול. לכן, מסביר הגאון מווילנה, שעיקר תיקון הנפש זה לחנך אותה, לתת לה את החלק שיספק אותה, ולהרגיל אותה תמיד להסתפק במועט. דהיינו, זה נקרא איזהו עשיר השמח בחלקו. תסתכלי תמיד על מה שקיבלת ולא על מה שחסר. זה בעצם עיקר חינוך האדם, ועיקר עבודת האדם זה על הנפש. ולכן אומר הגאון מווילנה, שאדם שרוצה ליהנות מהעולם הזה, ולמלות תמיד את כל החסרונות שלו, הוא נחשב כמו אדם צמא ששותה מים מלוחים. אדם צמא, חסר לו עכשיו נוזלים בדם, יש לו יותר מדי מלח בדם. המלחים בדם הם מתרבים והם גורמים לצמא. אז עכשיו אדם רוצה לשתות. למה הוא רוצה לשתות? הוא רוצה לשתות בגלל שעכשיו הוא יוסיף נוזלים מתוקים, נוזלים שאין בהם מלח, והם בעצם יאזנו לו את המלחים בדם. אבל אם אדם עכשיו ישתה מים שיש בהם מלח, אז בעצם הוא עשה פה פעולה שהיא נגד מה שהוא רוצה. אפילו שהוא שתה מים,
אבל בסופו של דבר המלחים בגוף שלו ילכו ויגדלו. לכן המשל של הגאון מווילנה זה משל נפלא. דהיינו, כל מה שאדם מרגיש חיסרון בנפש, זה בעצם מצב שאנחנו צריכים לדעת איך לטפל בו במידה המדויקת. אם אנחנו נרגיל את הנפש שכל מה שהיא רוצה היא תקבל, אנחנו בעצם הורסים לנו את המערכת של כל הנשמה, את כל חלקי הנשמה בעצם מתבלבלים. כי הנפש היא החלק החזק ביותר בגוף, היות שהיא נמצאת בדם, והיא זאת שמחברת את כל חלקי הנשמה אל הגוף, לכן הכוח שלה מאוד מאוד חזק. ואם אנחנו מרגילים את הנפש שכל מה שהיא רוצה היא מקבלת, ואדרבה אתה מוסיף לה ומוסיף לה, באמת בהתחלה מרגישים טוב, אבל אחרי שמרגישים טוב, החיסרון הולך וגדל. לכן עיקר חינוך האדם זה דווקא במידה הזאת שנקראת נפש. מצד שני, הנפש היא אחד הדברים החשובים באדם בתיקון כל החלקים, כי היא זאת שמחברת את האדם לעולם הזה. ולכן שם עיקר עבודת האדם, ושם האדם צריך תמיד להתבונן כמה הוא בעצם צריך להשפיע לאותו חיסרון שהוא מרגיש. ואי אפשר להסיח את הדעת מזה, זה עבודה תמידית מי שהאדם נולד ועד שהוא נפטר. ולכן אדם בעצם שלא מסיח את הדעת מהדבר הזה, הוא בעצם מסיח את הדעת מהתיקון הכללי של כל חלקי הנשמה שלו. תודה רבה.